הבאה לערוץ שלי. אז היום אני עושה ולוג, אני לא חושבת שאני אקרא לו ולוג, אני חושבת שזה מיני ולוג. הזמינו אותי מעיריית קריית מוצקין ומחלקת הדיגיטל שלהם בעצם להרצות על יוטיוב. אני אצלם לכם, הולך להיות כיף. אז הגענו ושמו פה שלט של כל החטופים. וזה מה שצריך להראות לעולם, שחטפו תינוקות. תינוקות, מה יש להם לעשות עם תינוקות? מה תינוק יכול לעשות להם? אני מקווה שכל החטופים יחזרו אלינו בשלום. היי דימה. תקשיבו, הייתי עושה פה עבודות בתיכון ושפצו פה בטירוף. טוב, אז הביאו לנו כיבוד. אני מה זה אוהבת לבוא לאירועים של קריית מוצקין, כי יש פה תמיד אחלה כיבוד. הוא נותן כלים לכל מי שזה, מסרטונים, דרך קבוצות, הוא ממש יהיה לנו לעזר, לכל מה שנצטרך. היי, מאחר. אוקיי, ממש כלים. איפה רוטל פלדמן? רוטל פלדמן, אני תגדיר את עצמך, זה אבל כן, ממש. לא כל כך יוצרת תוכן. אני אשמח רגע לדבר איתכם קצת על ההסברה הישראלית כיום, מה המסרים העדכניים ואיפה אתם יכולים להשתרף בהם. המסר החזק שרץ איתנו ממש למלחמה האחרונה, זה הסיפור של חמאס ודאעש. הסיפור הזה, אני בטוח שדיברתם עליו כבר הרבה, הרעיון הוא בעצם לבוא ולהגיד, חבר'ה, חמאס זה ארגון טרור, זה לא עוד ארגון אזרחי, שעובד לו שם, זה ממש ארגון טרור, זה דבר ראשון. המסר השני שרץ חזק זה שהמערב הוא הרב הטוב, גם ווסט איז נקסט, בטוח דיברתם, בטוח שמעתם, אני לא מחדש לכם כאן יותר מדי. הפרויקט שלנו גם מתעסק בנושא של מערב הטוב, אבל גם נותן להם איזושהי מסגרת חברתית, ומארגן אותם תחת איזושהי קבוצה שהם יכולים להתייעץ בה, להתפגש אחד עם השני בזום. כשיוטיוב נולד מחדש. אז אני אסביר לכם בעצם למה יוטיוב נולד מחדש, אוקיי? יוטיוב כעיקרון זה פלטפורמה שדי גססה, לפחות לפני הקורונה, ואז בקורונה התחילה לחזור בקטע חזק מאוד. למה? כי התחילה לגעת בסרטונים קצרים. אז המטרה שלי זה לגרום לכם להיכנס ליוטיוב ולהפיץ גם שם תוכן הסברתי, שזה מאוד מאוד חשוב. יוטיוב זה זירה שחוזרת בחזק. זה פונה בעיקר לקהל של ילדים היום. איך אני יודעת שזה פונה לילדים? לחלוטין, זה הניתוח קהל שלי, לפחות מהערוץ שלי. ואתם יכולים לראות שהרוב זה בעצם גילאים 35 עד 44, אין מצב. זה בעצם ילדים שצופים, איך אני יודעת, כי ילדים מגיבים לי בתגובות, הם צופים מהחשבון של ההורים. אם אני שם את הסרטון שלך בלופ או נכנס עוד פעם לאותו סרטון, לא משנה, אבל כאילו זה... זה עדיין צובר צפיות, זה לא צפייה אחת, זה כמה צפיות. כן, כן. יוטיוב שורטס, למה בעצם עשיתי את כל ה... הקדמה הזאת. יוטיוב שורט זה פיצ'ר חדש יחסית שנכנס ב-2020 בתקופה של הקורונה. הוא בא להילחם עם הרילס של האינסטגרם, והוא בא להילחם בטיק טוק, שטיק טוק נהייתה מפלצת של תוכן בקורונה. טיפים להצלחה ביוטיוב, שזה בעצם הכי חשוב פה. התמדה. התמדה, התמדה, התמדה. להיות בכמה שיותר פלטפורמות, אני גם בטיקטוק, גם באינסטגרם, גם בפייסבוק אפילו, בפייסבוק רילס, שגם זה פונקציה יחסית חדשה, וגם ביוטיוב. לנסות להשתמש בכמה שיותר פיצ'רים שיוטיוב מציע, כגון יוטיוב שורטס והפודקאסטים של יוטיוב, יש לי גם פודקאסט. ועכשיו, לפני שאני עוברת לשקופית של השאלות, אני רק רוצה להגיד לכם טיפים מאוד מאוד חשובים לאיך לפרסם את התוכן שלכם מבחינת הסברה ברשת. מה הסוד בעצם? אני יודעת שאנחנו רוצים להראות כמה שיותר אימג'ים ותמונות ודברים, אבל אם אתם לא משתמשים בזה בסרטונים שלכם, ככל הנראה לא יורידו לכם את הסרטון. אם אתם אומרים חמאס או כל מילה אחרת, להוות את האותיות, לשים כל מיני שטרודלים ודברים כאלה, בשביל שהם בעצם לא יורידו את הסרטון. אם אתם נתקלים בסרטון ישראלי, מאוד מאוד חשוב, לשתף, לעשות לייק, להגיב, לשתף מחדש, לשלוח לחברים, כל מה שצריך בשביל לגרום לאלגוריתם להבין שאתם רוצים לראות עוד תוכן כזה, אוקיי? אם אתם נתקלים בסרטון הסברה שלהם מהצד השני, מהר להעביר ולדווח, לא לצבור להם צפיות בכלל, אחרי זה האלגוריתם יחשוב שאתם מעוניינים לראות תכנים כאלה. רגע, בטח מסכת? כן, אני יכולה לשלוח אותם בקבוצה. אני יכולה לשלוח אותם. קודם כל, לפני הכל, אין מקצוע עכשיו, כי פה שמים מקצועות, CFO, CTO, כל זה. לא אכפת לי כלום. קודם כל יש לי מלחמה, לנהל אותה בחזית שאני יכולה לעזור. אני גיליתי שהאשטגים לא טוב. בסדר? האשטגים דופקים את התפוצה פה. בלינקדין ספציפית, בסדר? בקשר עם ירדן ומרוקו ואנשים בארצות הברית שדוברי ערבית. אז זה אלה הקהילות כרגע, וכמובן שזה רק הולך ומתרחב. סיורים של ילדים.
לשלוח ציורים של ילדים מהעולם, ילדים שמציירים לחיילים. השבוע אנחנו גם נעשה קמפיין של קריאת תהילים משותפת. האמת שזאת מישהי מארצות הברית הציעה, דיברה איתי מישהי. זהו חברים, היה לי כיף להרצות על הפלטפורמה האהובה עליי. נתראה בבלוג הבא, ביי!